בוקר טוב, נמשיך בשיעור ספר ממרים דף ס"ט, מאדמו"ר הרש"ב. לגבי, אמר שיש שתי דרגות של עין. דרגה אחת של עין דיברנו, שזה למעלה מההגבלות של העולמות, וגם אדם, הוא לא מרגיש שום הגבלות, ואהבת את השם אלוקיך בכל מאודיך, לא לפי הגבלות של הנפש או של הלב, בכל לבבך ובכל נפשך, אלא בכל מאודיך בלי שום הגבלות. ועין הבית, ועין הבית הוא בבחינת ממלא כל עלמין, שזהו בבחינת שם הוויה דלת תתא. אז הראשון הוא קרא לזה סובב כל עלמין, שכיוון שלפני הקדוש ברוך הוא הכל שווה, אז גם האדם לא מרגיש שום מציאות לעצמו ומוכן לעשות כל מה שהשם רוצה. יש הוויה, יש אבל הוויה דלת תתא, כמו שאמרנו, איך שהשם מתגלה בתוך העולמות, ובכל אופן האדם הוא בטל לקדוש ברוך הוא, שזהו בחינת שמוויה דלתת עליות, שזהו בחינת אור שנצטמצם לפי ערך עולמות. הרי זה בחינת הערה דהערה לבד, שאינו בבחינת דבקות ממש במקורו חולה. כמו שאמרנו, זה לא אור, אור שדבוק בעצם, אלא רק הערה דהערה, כן? וכמה שאנחנו יכולים לקלוט את הקדוש ברוך הוא. ולפי זה אדם הוא בטל השם. והגם שזהו בבחינת אצלו וסמוך חולה, האמת כן הוא שהוא גם כן בבחינת דבקות, ולכן הצילות הוא אלוקות ממש, לא כמו הבריאה שבבחינת יש רולי, כן? אז נכון שגם האור של הערה דהערה זה גם נקרא אצלו וסמוך, זה נקרא עולם האצילות. אז נכון, הוא דבק להשם, הוא דבק בהשם, לא כמו עולם הבריאה שהוא בבחינת יש, אבל מכל מקום אין זה בבחינת דבקות ממש, להיות הייחוד בבחינת ביטל במציאות ממש, כמו ברצוף של למעלה מהאצילות חולי. נכון שהוא דבק בהשם, כן? ובטל להשם, אבל לא בביטול במציאות ממש, כמו ברונסוף של למעלה מעולם הצילות. ואיך זה בעבודה באדם? ויובן זה בעבודת האדם, בעבודה שעל פי טעם ודעת, שידי ההתבוננות באלוקות, בעמקת הדעת, ובחינת הרגש האור האלוקי חולי. הרי האור האלוקי מאיר בגילוי בנפשו, ונעשה באמת בבחינת קירוב לאלוקות. כל חפצו ורצונו הוא באלוקות בלבד, וכל עניינים הגשמיים אינו רוצה כלל וכלל, כי אם להשם לבדו.